שלום לכולם, סרטון נוסף של ניתוח תקשורת כלבית עולה לאוויר. הפעם אנחנו רואים פה כלב מעורב עם זאב בין כלאיים ורועה גרמני. הרועה הגרמני הוא השמאלי, יש נטייה לחשוב שהם נקראים כלבי זאב, אבל זה ממש לא כך. להפך, הם רחוקים שנות אור מלהיות זאב. ואנחנו רואים פה כלב זאב אמיתי, שיש מטורפים בארצות הברית שמגדלים כאלה. זה משהו מאוד לא מומלץ. ואנחנו נמצאים עכשיו בגינת כלבים, בגינה די גדולה בארצות הברית. בואו נראה מה קורה. קודם כל חשוב שנשים לב למנח הפה, הזאב הולך עם פה פתוח, ואיך שרואה את הרועה הגרמני, הפה נסגר, זה סימן לשרירים מכווצים ולסטרס. הרועה הגרמני רואה את הזאב הענק מולו, ופתאום מתחיל להכריח את הסלע. זה לא שהסלע נהיה כל כך מעניין פתאום, הוא פשוט מתחמק מקשר עין עם הזאב, הוא לא רוצה להוות איום, והוא קצת מרגיש לא בנוח בסיטואציה. ריחוח הרבה פעמים מזכיר פעולה שבה אתם רואים מישהו שאתם לא רוצים לראות, ואז אתם משחקים אותה כאילו אתם מסתכלים בפלאפון, כדי להתחמק מאותו בן אדם. עכשיו שימו לב איך הרועה הגרמני ניגש לאותו כלב מעורב עם זאב. זנב למעלה, ראש למעלה, זה כלב שמחפש מעמד, זה כלב דומיננטי שמחפש עם מי לריב. וזאת כנראה הדרך שבה הוא ניגש לרוב הכלבים. וזה החלק הכי חשוב בשיחה. נעיצת המבט. נעיצת המבט היא עולם בשפת הכלבים. ברגע שיש נעיצת מבט, נקבע היררכיה, נקבע מעמד חברתי. במצב כזה, או שכלב אחד ייסוג, או שיתחיל פייט. שימו לב מה קורה לזנב מיד אחרי נעיצת המבט. הזנב יורד למצב מאוזן. הרועה הגרמני חוזר לרחח את הסלע, כאילו יש שם משהו מעניין. אין שם באמת שום דבר מעניין, הוא פשוט מנסה להתחמק מקשר עין עם הזאב, והפעם הוא פה נותן גם איזשהו סימון הרגעה. סימון הרגעה זה להראות לכלב, בוא תראה את התעודת זהות שלי, אני לא מהווה עליך איום, זה לא אקט דומיננטי, אלא זה אקט של הרגעה. מיד אחרי סיום האינטראקציה, הרועה הגרמני פותח את הפה, זה רק מראה שהוא היה בסטרס כל הזמן הזה, ועכשיו הוא כבר ניגש, שימו לב, זנב מאוזן, ראש יותר למטה, בצורה הרבה פחות דומיננטית. ופה אנחנו נראה את הרועה הגרמני סתם נטפל ומתנפל על כלב חלש בלי סיבה, לצורך דומיננטיות נטו, פשוט כלב ארס. ומיד באותו רגע אנחנו רואים את הזאב, קוטע את זה ומתקן אותו. בקרב זאבים, הזאב האלפא, מנהיג הלהקה, הוא אחראי לשמירת הסדר. הוא מתקן התנהגויות לא מאוזנות, הפרות אנרגיה, וכל התנהגות שעלולה לפגוע בשלמות הלהקה, גם פגיעה בחלשים. ההתנהגות הזאת עברה לאותו בן כלאיים, והיא גם קיימת אצל חלק מהכלבים הדומיננטיים, לא אצל כולם. יש כלבים כמו הרועה הגרמני שלוקחים את זה למקום אחר.